מה קורה חברים? היום אני הולך לטעום את הפנקקים של ליאת טרבלסי, ועכשיו אני הולך לעשות לי טיימר, אז עכשיו אני הולך לעשות את זה. רגע. ואני הצלם והוא בודק אם הם טעימים. ומחר אנחנו הולכים לעשות אתגר מי אוכל יותר פנקקים. אתגר הפנקק. לקח לי 27.51. וואו חברים, זה המון. זה פנקק טעימים. אתה רוצה עוד? כן. טוב חברים, מה? תגיד את המשפט. הפנקקים האלה טעימים. יפה. ביי חברים, זה היה סרטון להיום. ביי ביי.